תנערי את הרגל. בדיוק. מה הנמלים עושות? מה הן עושות כאן? הן אוגרות. מה הן אוגרות? אוכל. אוקיי. הן מכינות אוכל בשביל התינוקות. הבנתי. מחפשות אוכל. עשיתי! רגע הגיע, אני אעשה כיוון שלהם. יאללה. חיים! מצאתי משהו חוד. יופי. מצאתי משהו חוד. יואו, הנמלה העלתה עליי והיא לא שמה לי דם. תנערי אותה. לא רוצה. היא נחמדה? אולי תקראי לה בשם. איך? אני אקרא לה קרלה. אוי, קרלה, שם מצוין לנמלה. מצאתי נמלה שלא מאחרת אותי. אמא, תצלמי את הנמלה הזאת. אני מצלמת אותה בדיוק. היא נחמדה? נחמדה מאוד. איך אמרת שקוראים לה? קרלה. הבנתי. תראי אותה. כן, אני רואה, אני מצלמת. יואו. וואי, שלא תיכנס מתחת לבגדים. איפה היא? טוב, לא נורא. יאללה, לכי תסתכלי על האש. האש מקסימה.